מתוך אילן של יוחסין האילנות עליי חסים במערכת יחסים את הרצונות מחסים מתפקד כמו פלאפון חסר סיפ מחכה עם הכעסים ממלא עוד פסים אתה חושב שאתה מקסים אבל אני מעדיפה גבר אמיתי עם מוקסינים דוגס במיני הם קור את הנשמה שלי כמו מוקר לסינים כמו אישה מוקה פסימית תשים לי איזה ביט שיקרא את אור התוף תעטוף אותו יפה ותמכור לי את התופעה תתפל את המצב כמו חשפן עם מטף כמו יובל עם מטף מזומן לשמרטף טיפ וטף ונעלמה הבעיה ומניה דיפרסיה יחדה כוחות עם מניה כדי לתת המן שלי לעניה ולא להיתקע במרינה על אונייה הנה זה בא, הנה זה בא עכשיו אופירי בא לחסל סל בבי לא ממש הולך להתנצל צל בבי במשחק אתה עלול להיפסל בבי כדאי שתעמוד בצל אופירי בא לחסל סל בבי לא ממש הולך להתנצל צל בבי במשחק אתה עלול להיפסל בבי כדאי שתעמוד בצל חומק לכם בין הרגליים ואז נכנס כמו בסטנגל לא סתם ככה נגעתי כבר בכל הלב עבוד על המנגל אי נוחות כזאת תחוש רק עם תחתוני דמקה הופך את המשחק שחמט לדמקה דווקא עכשיו אופירי נוחת עליכם עם המיטב תופס את הדף עם הטב ואף אחד לא ישב לא עם הרוח נשב עם המשוב ונושב בדפוס או בכתב זורם עם המכתוב על הטב עושה להיט ועוד להיט עד שבסוף הם כבר קולים את זה ואם זה לא קליט אז לא מקליט את זה ואם הביט הוא שניצל דירס אז בביט אמה אמיס את זה לא שובר את הקרח רק ממיס את זה תם פסוק ואין פואנטה אז מה המוסר? לא חייב לכם כלום אם תיעלבו אין דבר כי לחפש בשר באוף מוזר זה מבוי סתום רות סוף נגמר לחסל סל בבי לא ממש הולך להתנצל צל בבי במשחק אתה עלול להיפסל בבי כדאי שתעמוד בצל אופירי בא לחסל סל בבי לא ממש הולך להתנצל צל בבי במשחק אתה עלול להיפסל בבי כדאי שתעמוד בצל